ברגע שאנחנו נקבל את האישור, אנחנו נעלה עם העגלה הזאת אל הכביש. אנחנו דורשים השוואה במסגרת הרפורמה, אנחנו לא נגד רפורמה. תעשה רפורמה, אנחנו רוצים השוואת תנאים למדינות היבוא. כן, שמדינת ישראל תעשה יבוא מטורקיה, מעזה ומירדן, ששם היום עבודה זה 30 שקל ופה זה 350, שם המים בחינם ופה המים יקרים, כן? ויגידו לנו זאת תחרות הוגנת, זאת תחרות... אנחנו לא, אנחנו דורשים תחרות הוגנת. תבינו, אנחנו ביטחון המזון למדינת ישראל, אנחנו הפתרון ליוקר המחיה, אנחנו לא הבעיה. אנחנו היצרנים של הירקות והפירות והסלט של הסלחת שלכם. הבעיה היא 70%. אנחנו מהמחיר הכולל מקבלים 30% בקושי. ה-70% בין ה-30 ל-100 מתפזר בין כל מיני טייקונים שהמנהיגות שלנו לא טיפלה בהם מעולם, ובכל פעם שמטילים עלינו גזרות והוצאות והיטלים ומיסים אנחנו מקבלים את זה בשלוות נפש. אין לנו בעיה עם היבוא, הבעיה עם ההוצאות. תוזילו את הוצאות הייצור באופן כזה שאנחנו נוכל להתחרות. אין חקלאי אחד בטורקיה שיודע לעשות פלפל יותר טוב מהחקלאים בערבה, אין דבר כזה. יותר מחירות, כיבול שישית, ולפעמים, כאשר כבר...